גילה יפת, מה המצב? נעים מאוד. אני קאזם, ערבי, ציוני, גר במדינת ישראל, ושלום לצופים. רציתי להגיד תודה שהזמנת אותי לתוכנית המדהימה שלך. אני מחר בעזרת השם טס לקנדה, ובקרוב נתראה. תודה. שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, קאזם חליליה. שלום רבה. אני רוצה לספר לכם שהבחור המקסים הזה הגיע לנו מישראל, ויש לך הרבה לספר לנו, נכון? נכון. אוקיי, אז בוא נתחיל. מה הביא אותך אלינו? קודם כל, יאמר לזכותה, גברת רונה, זאת שהזמינה אותי לפה, ואני גם אגיד, תכף אני אגיד לך... מי שלא מכיר זה רונה גל, כמובן. נכון, רונה גל, סליחה. אז יאמר לזכותה, גברת רונה, היא פשוט התקשרה אליי כשהייתי בארץ, אמרה לי, היא השיגה את הטלפון שלי דרך אחד העוזרים הפרלמנטריים בכנסת, ואז אמרה שאנחנו רוצים לעשות סרטון של דו-קיום. ואז פה התחיל את הסיפור. ונכון, הבן של רונה, אור, הגיע לארץ, ואני כרגע משתתף איתו בסרטון של דו-קיום, של ערבי, פשוט איך חיים ערבי ישראל בתוך המדינת ישראל. איזה יופי, אבל אני שמעתי אותך מספר שאתה מעורב משהו בכנסת, אז תספר לנו מה בדיוק אתה עושה. אז קודם כל אני קאזם, ערבי, מוסלמי ליכודניק וגאה, שזה חשוב. זה מיוחד. נכון, אומרים שזה נגד הזרם, אבל... אבל אתה יודע, אבל לוקח בן אדם אחד לשנות עולם. נכון, אני, איך שאומרים, האיש עסקים שיש לו מיליון, לא התחיל עם מיליון, התחיל מאפס. אז נכון, צודקת. עכשיו, נכון, אני מתמחה אצל חברת הכנסת שרן אסקל, מטעם הליכוד. שאנחנו מכירים אותה, חבר, בעצם את יודע שהיא התחילה בטורונטו, היא נולדה בטורונטו. נכון, היא נולדה פה. היא משלנו. לגמרי. אז חברת הכנסת שרן אסקל, חברת הכנסת שרן אסקל, אני התמחיתי איתה בכנסת בתור דובר. לקחתי פרויקטים של המגזר, כלומר הייתי יותר עם המגזר הערבי, ואני פקוד לליכוד כבר 3 שנים. בליכוד התפקדתי דרך חבר כנסת אמיר אוחנה, גם חבר טוב. אני הכרתי אותו עוד לפני שהוא נכנס לכנסת, והתפקדתי דרכו, ולא הייתי פעיל בליכוד. לא הייתי, סתם הלכתי לכנסת, שמעתי מה זה ליכוד, התעניינתי, התפקדתי, ולא... אמרתי, אני חייב להיות פעיל במפלגה הענקית הזאת. למה? כי יופי, שאלה מצוינת. בתור ערבי, בתור מוסלמי, שהסטיגמה של כולם, שערבי מוסלמי קשה לו במדינת ישראל, אז אמרת, כשנכנסתי לליכוד וראיתי... זה לא הסטיגמה שאנחנו יודעים. זה לא ש... שרואים רק שרואים מבחוץ. נכון. אז זה האנשים שהתכוונתי אליהם. כן. אבל כשנכנסתי לליכוד, אמרתי, אני חייב לראות לכל האנשים האלה, שהם אנטי-ישראלים כביכול, או שאנשים שהם פחות... עם המדינה, אמרתי חייב להורות להם שהליכוד, שהוא לא מפלגה ימנית קיצונית, הוא מפלגת ימין, נכון, אבל מפלגה ימנית שיש בה המון אנשים, יש בה ערבים, מוסלמים, דרוזים, נוצרים, יש יהודים, יש חילונים, יש דתיים, יש גייז, יש סטרייטים, יש כל מגוון, ממש. אז הייתי חייב להיות פעיל, וחייב להיות בולט לטובה כמובן. והתחלתי להיות פעיל, נכנסתי לכל מיני קבוצות בוואטסאפ, ואז לאט לאט אני... הייתי פעיל ממש טוב עד ש מכיר את ראש הממשלה, עד אחרון חברי הכנסת. אני גם מחבב ואני אוהב את כולם, לא יצא מהכלל. ואז סיימתי קורס דרך צערי הליכוד, קורס עוזר פרלמנטרי. אוקיי. ופתאום פה הכנסתי לכנסת אצל חברת הכנסת שרן אסקל. אז בוא נחזור אחורה. אחורה. אז כמו שאתה אומר, זה נגד הזרם. זה ילד שנולד למשפחה ערבייה ישראלית, מוסלמית. וכאילו, אין הרבה כמוך, אז מה יוצא דופן שהיה לך בבית, שגרם לך לצאת לדרך הזאת? מצוין. אז א', אני מאוד אומר כל הזמן, שההצלחה שלי, אם זה בעסקים, אם זה בפוליטיקה בכלל, אם זה בכל החיים שלי, אפילו בבית ספר, אני תמיד אומר, תודה לאל, יאמר לזכותם, זה ההורים שלי. זה קודם כל, חייבים להודות בזה. איזה כיף לראות ילד כזה שאומר תודה להורים. נכון. אז קודם כל, תודה להורים שלי. עכשיו, אני כשגדלתי בבית הזה, אני לא גדלתי בבית פרימיטיבי, אוקיי? גדלתי בבית שהוא בית מאוד מכובד, בית מסורתי, עם שמרנים, אבל הם גם לא פרימיטיביים. וכשגדלתי שם, עוד שהייתי ילד, אני בניתי על זה שאני הולך להיות פוליטיקאי ושגריר.
זאת השאיפה שלי, מאז שהייתי ילד, הייתי כל הזמן אומר לאבא שלי, אבא, אני רוצה להיות שגריר, אני רוצה להיות פוליטיקאי, אני רוצה להיות דיפלומטי. יפה. ואז, כשסיימתי בית ספר בעצם, אמרתי, אני רוצה להכיר את היהדות, את האנשים האלה שכל הזמן אמרו לו שהם אויבים שלנו, שכל הזמן הם חינכו אותנו לסנות אותם, יכול להיות, כאילו לא ההורים שלי, אבל... הבנתי, הסביבה. הסביבה. כן. שהיהודים זה אויב, היהודי זה שונא אותנו. אז אמרתי, אני רוצה להכיר מה זה יהודים. ואז הכרתי וגיליתי שזה ממש לא נכון. אתה יודע, אני חייבת לזוז טיפה וספר לך סיפור אמיתי, שהבן שלי היה בן 13, הוא היה צריך לכתוב איזה עבודה לבית ספר. וזה היה טרוריסטים וכל זה, ואני זוכרת, אני לא זוכרת על מה, על כל מה שהוא כתב, אבל אני תמיד נשאר לי בראש משפט אחד שהוא כתב, ואני תרגם אותו לעברית, למה הם שונאים אותנו? הם אפילו לא מכירים אותנו. כאילו, בתור ילד בן 13, הוא לא מבין למה שונאים אותו, הם לא מכירים אותו. נכון. זה כל כך מתאים. מצוין. גם, תכלס, גם המשפט הזה רגש אותי קצת, כי תכלס נכון. כן. למה שונאים את יהודים? בגלל מה? בגלל שהם יהודים? למה? עכשיו, בואו נדבר. שאלה שאלתית שלא נגמור אותה בתוכנית היום. לא נגמור אותה לא בתוכנית, לא בשנים הבאות אפילו. כן. עכשיו, בואו נדבר על זה, על בעצם הסרטון שאני עכשיו משתתף. ברשותך. הסרטון הזה הוא סרטון של דו-קיום בעצם. הסרטון מראה שאיך גרים ואיך חיים המיעוטים הערבים במדינת ישראל. אבל כבר עושים את זה. הם גרים. נכון. עכשיו, אני באתי ואני רוצה לראות שאנחנו... בואו נדבר להיות בכלל מיעוטי. א', אני גם באתי ממשפחה מיעוט בתוך הכפר. זאת אומרת, אני לא רק מיעוט במדינת ישראל, אלא גם אני מיעוט... אז אתה כבר זה קל בשבילך. עכשיו... למה מיעוט בכפר? למה? כי אני משפחה קטנה. עכשיו, במגזר, זה נגיד, בכפר שלי, זה משפחה, זה חמולות, משפחה אחת של 20 אלף בן אדם, משפחה אחת של חמש, אני המשפחה קטנה של 80 בן אדם, עם משפחה קטנה. ב-80 איש, משפחה קטנה. וואו, ממש... אבל יש להם השפעה לטובה, נכון. עכשיו, להיות מיעוט בכלל, זה לא בן אדם, זה לא דבר, בוא נגיד לזה, זה לא דבר שהוא... זה לא חייב להיות דבר רע. נכון. אבל, מה שאני אומר, זה לא, יכול להיות שזה לא קל להיות מיעוט בדרך כלל, אבל, ואני אדגיש על אבל, גם אני אספר את הסיפור הזה, הייתי בלונדון פעם אחת ופגשתי נוצרי ממצרים. והוא שואל אותי, מאיפה אתה? אמרתי, אני מישראל. הוא אומר לי, אבל אתה מדבר ערבית? אמרתי, נכון, אני ערבי, מוסלמי, ציוני, שגר במדינת ישראל. הוא אומר לי, אבל מדינת ישראל, או הממשלה של מדינת ישראל בכלל מתנגדת, לא רוצים להעיף אתכם. אז אמרתי לו, תגיד לי, וככה עניתי לו, תגיד לי, מה אתה עושה בכלל בלונדון? אומר לי, אני חי פה. אז אמרתי לו, להיות מיעוט ולהיות ערבי במדינת ישראל הוא הרבה יותר טוב מלהיות נוצרי במצרים. אז פה הוא שתק. תכלס כן. נכון. במצרים, ובמצרים לא, הנוצרים הם אנשים נרדפים, שהם כן. נרדפים. וגם להיות מיעוט יהודי, להיות מיעוט יהודי במצרים, במלמו, בשוודיה, זה ממש לא קל להיות יהודי, אפילו בצרפת היום, בפריז. זה לא קל ליהודי לסובב היום עם כיפה. אבל במדינת ישראל היא מדינה שמכבדת את המיעוטים. אני אומר לך את זה... מכבדת את כולם, אנחנו יודעים את זה. ללא יוצא מהכלל. ועוד משפט שמצוין, פגשתי פעם בחור סעודי שהוא חייל בירדן. קוראים לו עבדאללה. ברור. אז נכון. אז קוראים לבחור הזה עבדאללה. אוקיי. עבדאללה למד שם, ואז יום אחד ראיתי את התמונה שלו בפייסבוק, עם מדים של חיל, שנראה לי חיל אוויר או חיל ים, לא, חיל אוויר נראה לי. אז ראיתי בערבית, היה כתוב לו, ארד, ככה רשום, ארד לא נוחמי, לא נסתחק אל-עיישה פי. זאת אומרת, בעברית, התרגום שלו, מולדת שאנחנו לא מגנים עליו, לא מגיע לנו לחיות בו. עכשיו... משפט חזק. משפט חזק, ואיפה? בארצות ערב, בסעודיה. אוקיי, משפט חזק. עכשיו, אנחנו במדינת ישראל, המיעוטים, הרבה מיעוט לא הולכים לצבא, והם עדיין, כלומר, אני נגיד בן אדם, לא עשיתי את חובתי למדינה. אני אומר לזה בצער רב, אני לא עשיתי צבא. זאת אומרת, אני לא עשיתי... זה לא מאוחר. סתם, צוחקת. זאת אומרת, אני לא עשיתי התחייבות שלי למדינה okay. עד הסוף, ואני עדיין מקבל את כל הזכויות שלי. אני נהנה מכל הזכויות okay. שכל יהודי במדינה הזאת, במדינת ישראל, נהנה בהן.
אותו דבר, בדיוק the same. נכון. אתה יודע, תסדר קצת את השרשרת, אני... אין, את חייבת להגיד על זה. אני חייבת, אני לא יכולה לשבת פה, להסתכל, להסתכל עליך ולראות את זה, שאתה לובש בעצם שרשרת עם מגן דוד עליה. נכון. זה... תסביר לי, כי זה באמת שונה. זה באמת זה מחוץ לזרם. זה גם כשאני, נגיד, בנדבג, לפעמים שואלים אותי, איך, בוא תסביר לי. זה גם, אני מרגיש לא רק שהמגן דוד האדום זה אני משוייך אליו, גם אני מרגיש לאמנון ולדגל. ושוב אני אומר, נאמנות זה דבר מאוד חשוב במדינת ישראל. נכון. ואני אומר את זה מפה, מקנדה אפילו, שכל ערבי שהוא נאמן למדינה, והוא מרגיש שיכול להיות שהוא לא מקבל את מה שהוא צריך לקבל, אני מוכן לעזור לו, עד הסוף. אבל גם ישראלים בישראל לא מקבלים מה שהם רוצים. כאילו זה לא קשור. נכון. אני לא חושבת שזה קשור אם אתה ערבי או יהודי או נוצרי. נכון. יש חוקים למדינה, ולפעמים אתה לא מקבל מה שאתה רוצה בתור אזרח, וזה, אני לא חושבת שאתה לא מקבל את זה בגלל שאתה ערבי או ישראלי או אמינו יהודי, זה לא משנה. זה לא, בכלל, דווקא במדינת ישראל זה לא משנה. מי שרוצה לקחת את זה למקומות האלו, ייקח את זה למקומות האלו. אבל אני לא חושבת שזה קשור בכלל. הרי זה ברור אגב, בכל מדינה בעולם יש אנשים כאלה. ברור. שהם באים ואומרים, לא טוב לי במדינה הזאת. אפשר לספק אותם, יש אנשים שאי אפשר לספק. נכון. זה קשה. אני לא יכול להגיד מדינת ישראל היא מדינה של 1,000,000% או 100% פרפקט. ברור שלא. מדינה מתוקנת, אנחנו, אבל מדינה הרבה יותר טובה מאשר מדינות אחרות. היא מדינה שמשתנה, ודמוקרטיה, ואין מה לעשות. נכון. אף אחד מאיתנו לא פרפקט. נכון. אז כן, אני... אגב, המגן דוד, אני גם לא מוריד אותו. ואיך ההורים שלך מקבלים את זה? אז אבא, יוסף ואמא מונה, מפה אני אומר לכם שלום. אז כן, אני מאוד... א', שוב אני חוזר לנקודה הזאת חשובה. כשאתה בן אדם, אני תמיד אומר את זה, זה דעתי האישית. ותמיד אני כותב את זה בפייסבוק. שבן אדם מוצלח, היה לו בסיס טוב. נכון, שורשים, אני אומרת, השורשים שלו נכון, טובים. נכון, שורשים כן, טובים. כן. עכשיו, הבסיס שלי והשורשים שלי היו ממש טובים וחזקים, כי אני קיבלתי חינוך מצוין, כי ההורים שלי תמכו בי עד הסוף, והם, אגב, ממשיכים לתמוך בי, וכן, הם מכבדים את מה שאני, וכמובן, אני מכבד, וזה פשוט הדדי, אני מכבד אותם, מכבדים אותי, אמא שלי, אני לפעמים גם אמא שלי עובדת עם במוסד ביטוח לאומי, עם אנשים אוטיסטים ויש להם בעיות נפשיות. עכשיו, כל הזמן אנחנו ככה עושים, כשאני מבקר, הרי אני לא גר בצפון עם ההורים, אני גר בתל אביב, כשאני חוזר לשם, כשאנחנו יושבים ואוכלים ביחד, אז אמא שלי אומרת לי, זהו, אני, שנה הבאה אני מצביעה לי ביבי, שנה הבאה אני מצביעה לי קוד. כן, ואז עושים את העברה הזאת. איזה יופי. בעצם רציתי לשאול, מה המסר שאתה רוצה לתת לנו פה, נגיד לקהילה הישראלית היהודית בקנדה? בכלל, בכל מקום. אבל מה המסר? קודם כל, המסר שלי שאני איתכם. זה חשוב. אוקיי. וכל הכבוד. ודבר מאוד חשוב, גם תבואו לארץ, תבקרו. גם תעשו עלייה. אנחנו מעודדים עלייה. אנחנו מבקרים כל הזמן. חלק עושים עלייה באמת. מצוין. אז אני רוצה להגיד שמדינת ישראל היא מדינה שלכם. מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי. אוקיי. מדינה יהודית דמוקרטית. ויהודית לפני דמוקרטית. זאת אומרת, המדינה היא, הזאת היא מדינת ישראל. עכשיו, אחרי מלחמת העולם הראשונה, כל העולם וכל המדינות חתמו על זה שמדינת ישראל, ארץ הקדוש, היא מדינתו, מדינה של, של זכות הלאום של העם היהודי. עשו לנו טובה והחזירו לנו, סליחה, עשו לנו טובה והחזירו לנו את המדינה. אוקיי, החזירו נמשיך. החזירו את המדינה, כן, אבל טובה הם לא יעשו. אז כן, היהודים חיו במדינת ישראל, אז תמיד. לפני. נכון. לפני, וגם אני גם מדבר על זה, הדת הראשונה בכל העולם זה היהדות. ואחרי שהם יצאו ממצרים, הם הגיעו ארצה. ונכון, זה הארץ שלהם. עכשיו, זה כמו, יכול להיות שאנשים לא יקבלו את זה. וגם לא רק ערבים שלא יקבלו את זה, אגב, גם שמאלנים יקבלו שאני אומר, מדינת ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית. נגיד למה? מה לעשות? נכון. איך זה, איך ג'בוטינסקי אמר? זה חוף, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. יפה נפש. כן. אז כזה, אני אומר, היהודים, הרי גם אי אפשר, אנחנו לא יכולים לשנות היסטוריה. רוצים, הרבה רוצים, אבל מנסים, הרבה מנסים לשנות את ההיסטוריה, אבל לא הצליחו. לא הצליחו עוד. אז היסטוריה אומרת שהיהודים
הגיעו לארץ לפני אפילו בזמן מצרים, לפני האסלאם. והרי כולם יודעים שהיהודים גרו במדינת ישראל. נכון. וחיו במדינת נכון. ישראל. והמדינה הזאת היא שלהם. עכשיו, גם אני יכול להגיד שהצרפת היא מדינת הלאום של עם הצרפתי, ושם יש מיעוטים, אסלאם, יש גם כל מיני מיעוטים נכון. שמכבדים אותם. ואותו דבר בארצות הברית, ארצות הברית היא מדינת הלאום של העם האמריקאי, שמכבדים את מיעוטים שיש שם. ואותו, בכל מדינת, נכון. אפילו, את יודעת מה? בירדן, היא מדינת הלאום של העם הירדני, yeah. אוקיי? אז למה כשאנחנו אומרים מדינת הלאום של העם היהודי, פתאום לא רוצים? למה לירדן מותר? אבל אין לנו מספיק זמן לשאלה הזאת, למה? נכון. זה היסטוריה ארוכה. אבל זה ממש כיף לראות אותך פה, ואני שמחה, הלוואי שיהיו הרבה כמוך שידעו את ההיסטוריה שלנו. אז אם ידעו את ההיסטוריה, אז אולי דברים יהיו קצת שונים. או שזה חשוב להמשיך לדבר על ההיסטוריה, שלא יקומו אנשים ויגידו שזה באמת לא קיים, ואם לא יהיו אנשים שיגידו, זאת ההיסטוריה האמיתית, ישכחו את ההיסטוריה. בהקשר למה שאת אומרת, לגבי אם האנשים ילמדו את ההיסטוריה, גם אני תמיד אומר, בין השלום בינינו לבין הפלסטינאים, במידה והם יקרה, אז אני תמיד אומר, כשהפלסטינאים יפסיקו לחשוב שהיהודים יהיו אויבים, אוקיי? אז נגיע לשלום. כל עוד הם מקבלים חינוך, וכל עוד הם לא רוצים, אפילו הם לא רוצים, הם מודעים בהיסטוריה שלנו, של העם היהודי, של מדינת ישראל למדינת הלאום, ואגב, גם הרבה מוסלמים יודעים את זה אצלם, אבל הם לא רוצים להגיד את זה. הם רוצים פשוט להכאיש את העובדה הזאת. וכמובן, מקבלים את זה מלמעלה, מאבו מאזן ועד למטה. ואז בגלל זה אנחנו, אולי קשה לנו להגיע לשלום איתם, כרגע. הלוואי שיהיה שלום. כולנו רוצים את השלום. אף אחד לא רוצה אבדות, אף אחד לא רוצה מלחמות. אני יודעת שאנחנו לא רוצים את זה, ואני מדברת, ואני בטוחה בכל עם ישראל, שאנחנו לא רוצים מלחמות, רוצים שקט, רוצים לחיות בשקט. השאלה עם מי? אני לא יכול להיות שלום, הם בן אדם. לא, לא, אני אומרת, זה מה שאנחנו רוצים. הם בן אדם שהוא רוצח אותי, או בן אדם שהוא רצח את אחי היהודי, או את בן דוד שלי. אני לא יכול להיות בשלום כזה עם בן אדם. עכשיו, זה גם מגוחך להגיד, זה קצת פתטי אפילו להגיד את זה. עם מי אני אעשה? נגיד, אני אספר לך... כרגע אין לי מי לעשות שלום. אני אספר לך סיפור. לא. שביום העצמאות יש לי חבר, יכול להיות שגם הוא יכעס, יש לי חבר ערבי שהוא אח מוסמך, לא רוצה להגיד את השם שלו. לא, אל תגיד. הוא חי בתל אביב, מצוין, הוא גר בדירה מוזכרת, יש לו מזכורת מאוד גבוהה, מהגבוהות, מהמשק הישראלי. וביום העצמאות לקח לעצמו צד ואמר, יום עצמאות שמח ויום נקבה שמח. כאילו, יום העצמאות שלכם ויום... אז ראיתי הרבה תגובות מאנשים ישראלים ויהודים שאמרו לו כל הכבוד. תגידו, כל הכבוד על מה? על מה? שהוא אומר יום הנקבה. עכשיו, מה זה אומר יום הנקבה? הוא אומר יום הנקבה שזה אומר, כאילו, למה היהודים באו לפה? אז כי כשאתה בא ותומך ביום הנקבה מצד אחד, זה קונפלקט. אתה לא יכול להגיד יום הנקבה ויום העצמאות. את מבינה? זה מאוד קשה. אבל זה בן אדם שיש לו קונפליקט עם עצמו, כאילו זה קשה. אז הבן אדם הזה, אני לא כעסתי עליו, כי אני מכיר את הדעה שלו הפוליטית, אבל אני כעסתי על הישראלים שכל הכבוד לך, על מה כל הכבוד? אז אני רשמתי לו קומנט מאוד מכובד, ואז החליט למחוק את זה. אבל יש לנו גם ישראל, לצערנו הרב, לא כל בינינו ובין עצמנו, לא כל הישראלים חושבים אותו דבר. צודקת. אז אין מה לעשות. אז בוא נמשיך על המסר שאתה רוצה ועל מה הפעילות הפוליטיקאית שלך בישראל. אז אני תומך ואמשיך לתמוך, ואני גם לא מתבייש להגיד את זה, שמדינת ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית, יהודית לפני דמוקרטית, שמכבדת כל ונותנת שוויון, זכויות לכל האזרחים, לא יוצא מהכלל. מה אני רוצה, איפה אני רואה את עצמי? אני רוצה להשתלב בפוליטיקה, כמובן, דרך הליכוד. יש מלא אנשים במגזר, אומרים לי, מתאים לך להיות חבר כנסת? אני אומר, כן. אבל לא מטעם הרשימה המשותפת, אלא מטעם הליכוד. גם אני, השאיפה שלי להיות פוליטיקאי, להיות שגריר של ישראל באום, ולהתקדם הלאה. איזה יופי. ואולי גם... צריכים דם חדש, כי אנחנו גם שומעים מה קורה בחברי כנסת שהם, איך נגיד את זה, מהמגזר הערבי, שלא תומכים בישראל. נראה לי כולם לא תומכים בישראל. לא יש. נראה לי לכולם. אני הייתי דיפלומטית. אוקיי.
אז הרשימה, נגיד, נכון, הרשימה המשותפת, פשוט עובדים על אנשים, עובדים על המצביעים שלהם. בוא נדבר על זה שהם פשוט התאחדו, הרשימה המשותפת, רק בגלל שקבלו, שיכנסו בכלל לכנסת. זה לא רשימה משותפת. הם לא משותפים בדבר. יכול להיות שיש ביניהם דבר משותף שהוא אנטי-ישראלים, שכולם אנטי-ישראלים. הם פשוט עושים רעל ועושים נזק למצביעים שלהם. אתה נמצא במגזר הערבי, האם אתה באמת חושב שהם מאמינים, ערבי ישראל, אלו שתומכים בחברי כנסת אלו, שאם יהיה להם ממשל ערבי, יהיה להם יותר טוב ממשל ישראלי? אני לא חושב, אני בטוח שלא. אני בטוח שהם לא חושבים ככה. אני גם באה מהמחתרת הזאת, באה מהמגזר הזה. מגזר שנכון, אחמד טיבי בא ואומר, אני קיבלתי, מי שהצביע לי זה מיליון בן אדם, או לא יודע כמה קולות. נכון, הם הצביעו לך, אבל כולם יודעים איך הצביעו לך, השיטת הקבלנות שלך, בשיטה שהוא בא בדקה 90, אומר, אני אשנה לך, אני אעשה לך, ואז הוא עושה להם כביכול לא נעים, אז תצאו להצביע. זה לא אומר שכל האנשים המצביעים הערבים שהלכו וצביעו בעד, או הצביעו לרשימה המשותפת, אז הם תומכים בדעה של הרשימה המשותפת. הערבים במדינת ישראל הם חיים טוב, חיים מצוין, והם רוצים להשתלב. הם רוצים להתפרנס בכבוד, הם רוצים להשתלב. הם חלק גדול גם שלא מעניין אותו פוליטיקה בכלל. האבא יוצא לעבודה, חוזר, רוצה לעשות פרנסה למשפחה שלו, לחסוך כסף לילדים, חתונה, משפחה, בית, זה השאיפה. אבל אתה יודע, אבל מצד שלי אני מקשיבה לך, אבל אני זוכרת גם שראינו לא מזמן הפגנות של ערבי ישראל ברחובות של ישראל. נכון. אז כך קונפליקט, בלי יש קצת כזה קונפליקט עם תמיכה. אז שוב אני אומר, האלה שיצאו להפגנות, המפגינים, אלה לא כל המצבעים. ברור. אוקיי? אני שוב אומר, לא כל מישהי שהצביע על רשימה המשותפת, זה אומר שהוא מאמין בדעות שלהם. אז הגיע הזמן שאתה תגיע לכנסת ותתחיל לשנות את הדעות שלהם. אגב, ולחיות בדו-קיום ולחיות בשלום, בפחות בארץ ישראל. יכול להיות שאני, יש לי דעה קצת קיצונית, אני גם אתמוך בהצעת חוק שהיא תעלה אחוז ה... אז אני אהיה קצת אולי קיצוני בתמיכתי להצעת החוק שאומרת שלעלות אחוז החסימה להיכנס לכנסת. Okay. השאיפה שלי, אני לא רוצה לראות חברי כנסת שהם לא מייצגים אותי. אגב, אני רוצה להגיד סיפור ממש קצר. באותו יום, אגב, עכשיו נזכרתי, באותו יום שהתפקדתי לליכוד, no. אמרתי, אני רוצה לראות מה עושים חברי כנסת. אז נכנסתי, ראיתי, שמעתי, אחמד טיבי, חבר כנסת, עולה לעמדה, לוקח לו 3-4 דקות, שזה time is money, ב-3-4 דקות הוא יכול לעלות בעיה okay. של כפר שלם. Okay. הוא אומר, הוא מחליט לדבר על בעיה של כדורגל פלסטיני. תגיד לי, מה זה? מה זה קשור אליי? אז אני לא רוצה לראות חברי כנסת שהם לא מייצגים אותי. אני אתמוך בהצעת החוק הזאת, מאוד. הבנתי. אוקיי. Okay. אבל אם בחרו בהם, אז הם מייצגים את אלו שבחרו בהם. שוב, אני אומר, שיטת ההצבעה בארץ. שיטת ההצבעה בארץ. שיטת ההצבעה, גם במגזר, זה קבלנות. זה אוקיי. מישהו שיש לו 5,000 אינטרסים משותפים. הבנתי. עוד איזה פרויקטים אתה תומך בישראל? אני, פרויקטים או הצעות חוק? הצעות חוק. הצעות חוק, אני תומך בהצעת חוק של חבר כנסת אמיר אוחנה, שזה אקדח לכל אזרח. זה קצת מסוכן לכל אזרח. קצת נשמע מפחיד. אגב, אני מסובב עם אקדח בארץ, זה הכל טוב. אני רוצה, כי אני גם יכולה לקבל. לא, אני לא רוצה. אז אני תומך בהצעת החוק אקדח לכל אזרח, כי ככל שיש הרבה אזרחים חמושים, ככה יהיה פחות פיגועים. ככה אני חושב. או כן או לא, יש כאלו שהסתכלו על זה, אתה יודע, על שתי הצדדים של המטבע. וכמובן, אני גם תומך בחשיבה ובדעות של חברת הכנסת שרן הסקל. אין כמוה. אם את שומעת, היא מקסימה, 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 ואני מחכה לה שהיא תבוא עוד פעם. לגמרי. אז אני תומך בכל מה שהיא עושה לגבי הקנאביס, לגבי כלכלה חופשית. היא עובדת די קשה, והיא מגיעה לה גם...
להתקדם. מגיע לה הרבה, והיא תתקדם, והיא תמשיך ככה, ואני מה זה גאה בך? תודה. לא בגלל שאתה ערבי, מוסלמי, זה, בגלל שאתה פשוט מאוד אישיות. תודה. וזה לא חשוב מה אתה, ומאיפה אתה תבוא. פשוט מאוד יש לך אישיות, ואני שמחה שהצלחת להגיע לפה, ואני... טיסה של 12 שעות. 12 שעות, ותודה לך, רונה, רונה שלנו. אני באמת מודה, ואלוואי ושתצליח, ותחזור אלינו, ותספר לנו עוד קצת מה קורה. אז את אומרת, אם אני אתמודד, תצביע לי. אם מותר לי, אני באה להצביע. תודה. תודה רבה לך, באמת. תודה לכם שהזמנתם אותי. ונשתמע בקרוב. אנחנו נשמע גדולות עליך. ואנחנו, אני מצפה לראות אתכם בארץ בקרוב. אנחנו נבוא. אני מקווה שנהנתם, אני אגיד לכם באמת שלום ולהתראות בשבוע הבא.